אני משה סיימון אמיר, באתי מאוסטרליה, באתי עם קונספט להעביר לפה איכות של שמלות ואופנה במחיר הכי סביר שיכול להיות. אנחנו מעסיקים ועושים את הכל במקום עם האנשים הכי טובים שאפשר למצוא בשוק. יש לי זיקה הביתה ואני רוצה שיהיה לי שורשים פה, ואני רוצה לתת קצת מהטעם שלי לארץ, ובשביל זה אני פה. הקולקציה החדשה, יש בה את הדברים שה-New Age look, ויש בה את ה-Classic look, יש בה את ה-Traditional, יש בה את ה-Avant-Garde, יש בה את ה-Sexy, יש בה את הכל. ברוב המקרים לכלה יש רעיון של הרבה שנים יושב לה בראש, מהפרי טייל כשהייתה ילדה קטנה עד לאיך שרואה את עצמה מתחת לחופה. אנחנו לא שמים את זה בצד. בתור מעצב אני לוקח את הרעיון הזה, מפתח אותו ויוצר משהו שחלמה עליו, שרצתה אותו, מתאים אותו לה, משפר אותו ועוזר לה להגשים את חלומה בעצם. כל סמלה זה unique style. כל סמלה יש לה את הקרקטר שלה, כל סמלה יש לה את הקוטיור שלה, אנחנו עובדים על אחד בעצם. אני בא עם המון ידע, עם קונספט של שירות ללקוחות שלא ידעו בארץ, עם ניסיון, עם קלות שאפשר לספור אותם על יד אחד כלל עולמי, ואני רוצה שאנשים ידעו את זה.